שבת הזאת אנחנו נקרא והיו חיי שרה 100 שנה ו20 שנה ו7 שנים שני חיי שרה. בתמות שרה בקריית ארבעים חברון בארץ כנען, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. ויקום אברהם מעל פני מתו וידבר אל בן החת לאמור, גר ותושב אנוכי עמכם, תנו לה אחוזת קבר עמכם וקברה מתי מלפניי. ויאמר בן החת את אברהם לאמור לו, שמענו אדוני נשיא אלוהים אתה בתוכנו במבחר קברנו, קבור את מתיך, איש ממנו את קברו לא יכלה ממך מקבור מתיך. ויקום אברהם וישתחו לעם הארץ לבני חת. וידבר איתם לאמור, אם יש את נפשכם נקבור את מתי מלפניי, שמעוני ופי גועלי באפרון בן צוחר, ויתן לי את מערת המכפלה אשר לו אשר בקצה שדהו, בכסף מלא יתננה לי בתוכם לאחוזת קבר. ועפרון יושב בתוך בן החת, ויען עפרון החיתי את אברהם באוזני בן החת לכל באי שער עירו לאמור, לא אדוני שמעני, השדה נתתי לך והמערה אשר בו לך נתתיה, לעיני בני עמי נתתיה לך קבור מתיך. וישתחו אברהם לפני עם הארץ, וידבר אל עפרון באוזני עם הארץ לאמור, אך אם אתה לו שמעני נתתי כסף השדה קח ממני ואקברה את מתי שמה. ויען עברון את אברהם לאמור לו, טוב אם דברים כבר עסקים אז בוא נדבר עסקים. אדוני שמעני, ארץ 400 שקל כסף, ביני וביניך מהי ואת מתיך קבור. וישמע אברהם אל עפרון, וישקול אברהם לעפרון את הכסף אשר דיבר באוזני בן החת, 400 שקל כסף עובר לסוחר. זו למעשה תחילת הפרשה שלנו, ובהמשך הפרשה יש לנו גם את הסיפור של רבקה אמנו, של יעזר עבד אברהם נשלח על ידי אברהם אבינו ללכת להביא אישה ליצחק, והוא מזהיר אותו באלף אזהרות שלא ייקח אישה מבנות הכנעני אשר יושב בקרבו, כי אם אל ארצי ואל מולדתי תלך. אליעזר יוצא לשליחות ועומד בכל התנאים. כשאנחנו מדברים על אבות, על אמהות, שעליהם אומר בלעם הרשע, כי מראש צורים הראינו, צורים זה הרים, צור, סלע, זה האבות שלנו, צורים, חזקים, ומגבעות אשורנו, אלו האימהות. כשאנחנו מדברים רבותיי באבות, אנחנו צריכים, אני לא יודע איך לקרוא לזה, להיעלם, להתבטל, אנחנו, אין לנו מושג במה אנחנו עוסקים בכלל, כאילו, זה כזה גובה שהרים וצורים, כן, זה לא התחלה ולא סוף, אין לנו מושג והשגה בעוצמות הללו. שרה אימנו, עובדים את השם כל כך חזק, מתפללים לבורא, עושים את רצונו, עומדים בניסיונות מטורפים. ויאמר השם אל אברהם, לך לך מארצך. פתאום הוא לוקח את אשתו. יכולה להגיד לו, לך אמר, אני לא אמר, מה אתה רוצה ממני? לך, אתה רוצה ללכת, לך. היא הולכת איתו, ואברהם תפל לשרה בנביאות. איזה עוצמות, איזה כוח. ואם כל מה שאנחנו עושים, מה? תאר לך, השרה מלמדת, מגיירת נשים, ואברהם נשים, אנשים, מה לא באים שואלים אותה, תגידי לי גברת, את הרבנית הגדולה, מלמדת את כולם, ושיש אלוקים, ואמונה, ותפילה. וואלה, את בעצמך אין לך ילדים, תראי פה כל אחת, כל פטמה 700 שרצים מאחריה. מה איתך? תגידי, מה? כל הדרשות שלך. באים לאברהם. רבותיי, זה חתיכת ניסיון. אבל ויהיו חיי שרה 100 שנה ו20 שנה ו7 שנים שני חיי שרה. שאלה או שחזל שואלים, 100 שנה, 20 שנה, 7 שנים, 100 שנה, שנה, שנה. תגיד, 100, 20 ו7 שנים? אומרים חזל, 100 שנה ו20 שנה ו7 שנים. בת 100, כבת 20 ליופי, ובת 20 כבת 7 לחטא. ומה זה ויהיו חיי שרה? מה כתוב שם? ויהיו חיי שרה, מה שאלה שם שם שם? שני חיי שרה. מה זה שני חיי שרה? אומר רש"י, מלמד שכולם שווים לטובה. לא הבנתי. כולם שווים לטובה. איך שווים לטובה, ריבונו של עולם? חז"ל אומרים שיש 3 אנשים בעולם שהם נחשבים כמו מת. אדם שהוא עיוור חשוב כמת.
שנאמר, כתוב בפסוק, במחשכים הושיבני כמתי עולם. כרמת. אדם שאין לו בנים, חשוב כמת, שנאמר, אצל רחל, הבה לי בנים ועם עין מתה אנוכי. אדם שהוא עני, חשוב כמת, שנאמר, לך שוב מצרים, כי מתו כל האנשים אשר המבקשים את נפשך. מי זה דתם ואבירם? חז"ל אומרים, הם לא מתו. לא, הם ירדו מנכסיהם, חשובים כמו מתים. גם מצורה חשוב כמת. שם כתוב בפסוק אצל מרים הנביאה, אל נא תהי כמת אשר בצאתו מרחם אמו ויחל חצי בשרו. ארבעתם חשובים מתים. שרה חשובה כמתה 90 שנה. יש לה 37 שנה, היא ראתה את יצחק. מגיל 90 עד גיל 127. בשעת עקדה בין 37 ואז שרה נפטרה. בשרה כתוב עליה, כולם שווים לטובה. הכל טוב. איך הכל טוב? בוא נעשה עולם, בוא נע. קנאה, צער. מה היא לא עשתה? איך זה יכול להיות שכולם שווים לטובה? אלא רבותיי צריכים לדעת, כשיש אמונה שלמה, לא... אני מאמין באמונה שלמה. מה זה אמונה שלמה? יש אמונה ויש אמונה. יש אמונה ש... מאמין! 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 ויש מאמין. יש אחד שמאמין, הוא מאמין באמונה שלמה. אין לו שום פיקפוק. זה האבות הקדושים. זה כל הצדיקים הגדולים שהם רבותיי, האמינו בקדוש ברוך הוא באמונה שלמה. אתה מסתכל ואתה רואה לא, והשם אומר לך כן. אברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא אומר לו, תשמע, פרשת שבוע קודמת, אומר לו הקדוש ברוך הוא לאברהם, אברהם לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, הן לי לא נתת זרע, הוא בן משק ביתי, הוא דמשק אליעזר, מה אתה רוצה שהוא יירש אותי? זה אליעזר הזה, הכנעני הזה? מה? אומר לו הקדוש ברוך הוא, לא. לא יירשך זה כי אם אשר יצא ממעיך. נו באמת. מה כתוב שם? ויוצא אותו החוצה. מה זה ויוצא אותו החוצה? חז"ל אומרים ויוצא אותו החוצה. אברהם אבינו אומר לקדוש ברוך הוא, אבל אני רואה בכוכבים, אני רואה ב... אברהם אבינו היה אסטרולוג גדול. הוא אומר, אני רואה בכוכבים שאין לי ילדים. אומרים חז"ל ויוצא אותו החוצה, הרים אותו מעל הכוכבים. ואמר לו ישראל מעל המזל, אתה רואה? אני מוציא אותך מעל המזל, אתה יהיה לך ילדים, יהיה לך בן. מה כתוב שם? והאמין באדוני ויחשבה על עוד צדקה. אתם יודעים מה זה רבותיי? להאמין שאתה רואה ש... אין סיכוי. שרה אימנו, אומרים חז"ל, שלא שלא היה לה ילדים והיא הייתה עקרה. לא, אל תתבלבלו. שרה אימנו כתוב שם, ושרה היא עקרה אין לה ולד. שואלים חז"ל, מה זה עקרה אין לה ולד? אם היא עקרה אז אין לה ולד. אומרים חז"ל, עקרה, לא רק שהיא עקרה, גם אין לה ולד, אפילו רחם אין לה. לא היה לה רחם בבטן. מה אתם אומרים, אישה בלי רחם יכולה ללדת? ממש לא. איך תלד אם אין לה, אם אין לה רחם? איך תלד אם אין לה ברחם? אין מקום לייצר אותו בכלל. והקדוש ברוך הוא השתבח שמו והתעלה לעד, עשה רחם ועשה הכל וסידר את הכל. לחיות באמונה מעל כל היגיון. וזה הפירוש של העניין של אמונה. האמונה זה למעלה מהשכל. כי אמונה זה לא משהו שאתה מבין. כי אם אתה מבין אז זה כבר לא אמונה. אמונה זה נגד השכל. השכל אומר לא יכול להיות. האמונה אומרת, אני מאמין. זה אמונה. אברהם אבינו הולך בקו ישר. האבות נקראו ישרים. ספר בראשית נקרא ספר הישר. ישרים עם הקדוש ברוך הוא. אתה אמרת, אני בוטח בך, אני מאמין בך ב-100%. אמרת לי להקריב את יצחק. אתה אמרת ביצחק עד שהוא בא בכלל לילד הזה. אחרי שהוא בא בגיל 37, אתה אומר לשחוט אותו. ואתה אומר לי, יצחק יראה לך זרה. איך זה יכול להיות? אם ביצחק יקרה לך זכתו לשחוט אותו, לא שואל שאלות, הולך ועושה. ואיך עושה? בשמחה, וישכם אברהם בבוקר. ויחבוש את חמורו. למה הוא חבש את החמור? שואלים חז"ל, מה אין לך אליעזר? אין לך ישמעאל? תן להם לעבוד. אומרים חז"ל, אהבה מקלקלת את השורה. מרוב שהוא שמח לעשות את רצון השם, לא עושה ולא נדו בעצמו קשר, ללכת מהר להקריב את יצחק. מה אתה ממהר? אהבה מקלקלת את השורה. אתם מבינים? הוא מצאת את לבבו נאמן לפניך.
זה לא סתם מילים, מהשמיים לא חמקים קומפלמנטים בחינם. זה לא כמו היום, הרב, הגאון, האדיר, העזוז, הפטיש, הקונגו, הבובקט. פעם עד שהיו מחלקים למישהו מילה, הרב, הגאון, הגאון מבין לכותב שלא קוראים לבן אדם גאון, גאון בגימטריה כמה זה, תגידו לי? 60. אומר הגאון מבין, 60? 60 זה כל השס, 60 מסכתות. זה מתי יקראו לבן אדם גאון שיודע את כל השס. היום כולם הגאון, הגרון, הזה. הרב עובדיה אומר שיש אינפלציה בתוארים. הגאון, המקובל, המתוקן, המלובן, שותה לבן. פעם היה ערך לתואר, היום כבר אין לו ערך. אמר פעם רב אחד, תראה מה זה, איזה ירידת הדורות. ממרחק של, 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 של חצי שעה נסיעה מהבית שלי. הוא אומר, אני נוסע שם לתת שיעור, כותבים הרב הגאון האדיר, המקובל הזה. הוא אומר, אני מתקרב יותר, הרב הגאון. מתקרב יותר לעיר שלי, הרב. אני מגיע הביתה, אשתי צועקת לי, מוישה, תוריד את הזבל. הוא אומר, תראה מי שם עד פה נשאר רק מוישה. מורחים, ידה, הרב הגאון. באמת, שווה את התואר. בסדר, צריכים לכבד כל אדם, אני לא אומר. והיום ככה נהוג, אז כך כותבים. אבל שתדעו לכם, פעם היה כיסוי. פעם, אני לא מדבר חלילה לדבר על אף אחד, חס ושלום, בחיים לא. אני רק רוצה לומר שפעם היה ערך, היה כיסוי למילים. היום זה, השם יעזור לנו. כל אחד נהיה גאון. זה מה זה להיות גאון? אתה מסתכל, אתה רואה אנשים, פה הנה באיזה עוצמות, איזה ידע, איזה... לא להאמין שיש דברים כאלה. לא להאמין שיש דברים כאלה. אתם יודעים, מרן הרב עובדיה, תראו לעצמכם, מרן הרב עובדיה. אין ספר הרי שהוא נדע אותו בעל פה, אני אומר לכם בעל פה. ספרים בעל פה. הרי הגיע אליו, לא יודע מאיפה הוא היה, ממשר החינוך, הוא לא יודע מאיפה הוא היה. הוא הגיע אליו הביתה והוא... הוא ראה את הספרייה שם עם 30,000 ספריו של הרב. הוא לא היה בבית של הרב, לא ראו קירות, רק ספרים. וכל ספר שהיית פותח היה עליו הגאות של הרב. אין ספר שהוא לא כתב עליו. חושיות על מה שהוא כתב, תירוצים, יישובים, פילי פלאות. אז הוא אומר לרב, מה אתה צריך את כל הספרים האלה? באמת, מה אתה? מה אתה עושה איתם? אתה רוצה להגיד שאתה מגיע לכל אלה? והוא לא מה אתה אומר ככה. אתה יודע מה? הוא הגיע לרב בשביל שהרב רצה שיעלו את עולי אתיופיה לארץ, סליחה, שיתנו 250 כיתות חדרי לימוד, הם הסכימו לתת רק 120. אמר לו, אתה יודע מה? תוציא איזה ספר שאתה רוצה, אתם יודעים מה אני מדבר איתכם רבותיי? 30,000 ספרים. וזה ספרים לפעמים כאלה קטנים, עם אותיות רש"י כאלה קטנות. אומר לו, תוציא איזה ספר שאתה רוצה? רק תפתח, תגיד לי איזה... אל תגיד לי אפילו איזה ספר, אני רואה את הכריכה. רק תגיד לי באיזה דף פתחת, ואני אגיד לך את כל העמוד בעל פה. כל הדף בעל פה. לא, אין דבר כזה. מה לא תוציא? הוא הוציא. הוא אומר, הוצאתי ספר קטן, והיה כתוב באותיות קטנות קטנות. ואמרתי לרב. הוא אומר, והוא הקריא לי מילה במילה את כל הדף. חשבתי שאני מתעלף. הרב אוזנר, עליו השלום, שהיה תלמיד חכם עצום, יש לו שו"ת שבט הלוי ועוד ספרים, היה גאון עצום. הוא... פעם הוא אמר לרב עובדיה, איך כבודו אומר דבר כזה? איך כבודו אומר דבר כזה? אני לא מבין איך כבודו מתיר את זה. אומר לו, אני מתיר את זה, מחילה. כבודו בעצמו כתב את זה בספר שלו שזה מותר. אומר לו, אני? אומר לו, תפתח בדף זה וזה, תשובה זה וזה. הוא מסתכל, אומר, ריבונו שלום, הוא די יותר טוב ממני מה אני כתבתי. אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם? זה מטורף! אנשים כותבים ספרים מלא, לא יודעים מה כתוב בספר שלהם. לא זוכרים. איפה, כמה יזכור? הרב עובדיה ידע כל תשובה שלו, איפה הוא כתובה בספר, מה הוא כתב בכל התשובה בעל פה, מה התשובות של האחרים. אין דברים כאלה. כשאתה מדבר על גאון, אתה מדבר, בואי, זה מטורף. אתה עומד, אני אמרתי פעם, מי שזוכר רק את השמות של הספרים של הרב עובדיה בעל פה, רק את השמות שלהם הוא גאון. השמות של הספרים שהוא מביא בספר שלו. אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת שמדברים על גאונות, בסדר, אוקיי. אז ממילא רבותיי, אברהם אבינו, אברהם אבינו הולך ישר, לא מוותר, שרה אימנו, מלחמת עולם, כולם מנסים לקעקע וכולם מנסים להפריע, הם לא רואים כלום, מקשים עליהם קושיות,
איך אתם עובדים את השם? אין לכם ילדים, תראו מה אתם עוברים. שום כלום. 37 שנה יש לה לשרה ליהנות מהבן שלה, והיא נהנתה מהם 37 שנה, מגיל 90 עד 127. משחק בגיל 37 נעקד. תראו מה זה בן, איזה ילד שמוכן להקד על המזבח ופושט את צוואר שלו, לא נלחם עם אבא שלו, בן 37, שתבינו, 37 זה איש. אני רוצה לראות פה אחד בן 37 שלו להגיד לו, בוא, אני אשחט אותך לכבוד השם. אני לא יודע אם אתה לא תשחט אותו לפני זה. מה אתה? השם אמר לי. בסדר, לי הוא אמר הפוך, אני אקח אותך. מי ישמע דברים כאלה? תגידו לי אתם, אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם? זה ילד שגדל באמונת אומן. אחד הדברים שמסבירים, מה זה? ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה, חזל שואלים, מה זה ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה? שואלים חזל, מהיכן בא? מאיפה הוא בא? מהר מוריה. איזה מין קושייה הזאת, מאיפה הוא בא? מתל אביב, היה בשוק בצלאל. משנה לך מאיפה הוא בא? הוא בא להלוויה, מכבד לך מאיפה הוא בא? בן אדם בא להלוויה, ואיפה הגעת? שאלי, מה אתה אומר? מי זה מעניין עכשיו? מאיפה הוא בא? מהר מוריה, חזק וברוך. יש הסבר נפלא שאומר, מאיפה הוא בא? מאיפה הוא בא בדיבור שלו? כשהוא התחיל לדבר בהספד, כשהוא הספיד את שרה, מאיפה הוא בא? מה הייתה הדיבור שלו? הוא בא מהר המוריה. הוא אמר להם, רבותיי, אני לא צריך להגיד כלום. המקרה הזה אומר הכל. אם הצליח אל גדל בן, שאני מוכן לפשוט צווארו על גבי המזבח, תבינו מזה האמא. כזו אמונה שיש לאמא, מלחילה לבן שלה, שמע בני מוסר אביך, ואל תנטוש תורת אמך. זהו זה. היושר של האבות, הוא יושר אין קץ. זה לא למרית העין, זה לא בשביל שיגידו שאני טוב, שיגידו שאני ישר, למצוא חן בעיני אנשים, לא עניין אותם אף אחד. הם לא חיפשו למצוא חן בעיני אף אחד. ההפך הגמור. מצידו שכולם ישנאו אותו, לא מעניין אותו מכלום. ושנאו אותו. שנאו אותו כשהוא שבר את הפסלים של אבא שלו, כולם היו נגדו. כולם היו עובדי עבודה זרה, תבינו רבותיי, זה היה כופר של הדור. זה היה בא אחד שבר את כל המיתוסים, ריסק את הפסלים, נלחם בנמרוד שהיה בשביל כולם האל הגדול. הוא לא עשה חשבון לאף אחד. הוא בעצמו היה מזהיר אנשים וצועק עליהם, אסור לשחוט את הילדים לעבודה זרה. פתאום יום אחד רואים אותו הולך, הוא בעצמו הולך לשחוט את הבן שלו. אתם יודעים על איזה ניסיונות מדובר, רבותיי, זה מטורף. הוא לא עושה חשבון פשוט לכלום. הוא לא שואל שאלות. אתה אומר, אני לא מבין, אבל אני יודע שאם אתה אומר, זה בטוח הכי נכון. אני הולך. זה אברהם. זו שרה. אתם רוצים לראות מנגד את עפרון? אחד שמנסה לעשות רק רושם, שימו לב, בהתחלה הוא בכלל לא מדבר, הוא לא מגלה את עצמו. אברהם מדבר עם בני חת, ועפרון כאילו איננו, איפה הוא? ועפרון יושב, הוא שם המבוי הזה. הוא לא שם. אחרי זה, הוא רוצה להראות את עצמו לבני חת. הם אמרו לו, במבחר קברנו קבור את מתיך. אז לא נעים, מה אני אבקש כסף? אדוני, מה פתאום? השדה נתתי לה... אמר לו, אברהם, תקשיב טוב. במילים אחרות, אני לא מאמין בשטויות. חרטות, אני לא מאמין בהן. אני יודע מה זה נפש של עם הארץ. הנפש של עם הארץ רוצה כסף. אתה לא תוותר על כסף. אומר לו אברהם, לעפרון, הוא אומר לו, איך הלשון? שנייה. אך אם אתה לו שמעני, לו, אומר רשי, אלווי, אלווי תשמע אותי, נתתי כסף השדה, אומר רשי, מה זה נתתי? עוד לא נתת. אלווי שכבר נתתי לך, קח אותו, שחרר אותי מהכסף הזה, לא רוצה אותו. דרך אגב, בחזל מובא, שהכסף הזה, תראו מה זה ניקיון לכפיים של אברהם אבינו. למה הוא כל כך רצה לתת את זה לפון, אתם יודעים? זה הכסף שהוא קיבל מאבי מלך, נכון אבי מלך שלקח את שרה? כשהוא שחרר את שרה חזרה, הוא אמר לו, קחי את הכסף הזה, נתן את זה לאברהם, נתן לו מתנות. את הכסף הזה אברהם לא רצה ליהנות את כל זה, הוא נתן לעפרון. עכשיו עפרון שקרן, ואברהם יודע את זה. אמר לו, נתתי כסף שדה, קח ממנה, הלוואי שנתתי כבר. שימו לב, עפרון בהתחלה רוצה את זה בחינם. מה אחרי זה? מה הוא אומר? אומר עפרון, טוב, תראה אם אתה כבר מדבר עסקים, אז נדבר עסקים. ארץ 400 שקל כסף ביני וביניך, מה הבאת מתך כבר? זה כמו אחד אומר לך, לא רוצה לקחת את זה בחינה, פתאום אומר לך, טוב יאללה, 15 מיליארד.
בוא נערך קפצת מחינם. חבר'ה, זה עובר לסוחר, זה סכום עתק היה בדו זמן, עתק. וישקול אברהם לאפרון את הכסף, יש שם הפזר, זה כיף גדול. וואחד חבילה של כסף. קנטרין דה דאבה, רבותיי, עובר לסוחר, זה כסף, ים של כסף. ואברהם נותן לו את זה בשירה ובזמרה, רק תיקח. שלא יבואו יום אחד הגויים ויגידו זה שלנו, אני שילמתי. רבותיי, אפרון, בהתחלה כתוב עם וב, בסוף בלי וב. זה נהיה עיפרון, זה נהיה. שקרן. גנבו לו עוד אחת. הגאון מבילנה אומר שאפרון פתאום נהיה מקובל. נהיה פתאום איזה אחד שעושה גימטריות. אומר לאברהם, אבינו, אתה יודע? עזוב. מה אומר רשי? כתוב, אומר אברהם לאפרון לאברהם, ארץ 400 שקל כסף ביני וביניך מהי. מה זה ביני וביניך מהי? בנה, אתה מבקש תחום עתק, מה זה ביני וביניך מהי? כאילו בינינו, מה, כמה איפה ביקשתי? אומר הגאון מווילנה, אמר לו אפרון לאברהם, תראה, בוא עזוב, אני לא יודע כמה כסף לקחת, בוא נעשה משהו שבינינו. מה זה בינינו? אני אפרון, אתה אברהם. כמה אותיות יש לך? 5. אברהם. אפרון, נכון? עין פרש ואב נון. אז מה אותה אמצעית שלי? אברהם. הרש נמצאת באמצע, אחרי זה הימם. א', ב', בהתחלה, הימם בסוף, אז באמצע יש. ואני, אפרון, עין פה בהתחלה, ואב נון בסוף, אפרון, עפיפון, לא משנה. יש רש אצלי, רש אצלך, רש ועוד רש כמה זה, 200 ו-200 זה 400, בדיוק ביניך, יאללה, תעשה לפי הגימטריה, לא משנה. מישהו פעם אמר בעליית התורה, היי! מישהו אמר לו, אולי תקח מת. זה יצא הרבה יותר טוב, 440. חי זה 18, תקח מת, אולי יצא טוב. הוא אומר כמניין בן, הוא אמר, תגיד אולי בת. מה בן? בת זה 402, בן זה קמצן 52, זה בת. איי, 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 רבותיי, רשעים אומרים מעט, הרבה ואפילו מעט אינם עושים. צדיקים אומרים מעט, ועושים הרבה. איפה רואים אצל אברהם, הבינו את זה? ויקחה פת לחם, וסעדו לי בכם, אחר תעבורו. רק פת לחם, ניתן לכם משהו קטן. ומה בסוף עשה להם? אוי, זה סעודה, לשונות של בקר, לחם, חלב, גבינות, חמאה, בקר. כמה אוכל. מה זה? אומרים מעט, קחה פת לחם, ככה, משהו קטן. הרשע מדבר הרבה, ואפילו קצת לא עושה. וזה אפרון. כשאנחנו הולכים רבותיי בקו של יושר, כשאנחנו מסתכלים על קו היושר, ישרות, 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 חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת. הגמרא אומרת, 4 כיתות אינם מקבלות פני שכינה. יש אחד התענוגים הכי גדולים בעולם הבא, קבלת פני שכינה. 4 כיתות לא מקבלות פני שכינה. ראשי תיבות שלהם זה חשמל, כנראה מושיבים אותם בכיסא חשמל. חנפים, שקרנים, מספרי לשון הרע, ליצנים. חנפים, חנפים, מה זה חנף? חנפים זה אחד שמחניף לרשע. הרשע עושה מעשים רעים ואומר, והוא עכשיו צריך אותו, כי הוא ראש עיר, עושה, אתה בסדר, עזוב, אל תתחס, אתה מצוין. זה חנף. אוי ואבוי. שקרנים, כולם ונגרם מה זה שקרנים, גם שקר לבן זה שקר. קשקושים, אנשי הרב זה שקר לבן. לא יודע, אם אתה יש צבעים לשקרים, עוד לא הבנתי. שקר זה שקר. מותר לשקר. יש מצבים שמותר לשקר. בשביל שלום בית, נכון? בשביל שלום בית, מותר לשקר. איפה ראינו את זה? פרשה קודמת. היום הרשם אל אברהם, למה זה צחקה שרה למור? מה כתוב שם? ויצחק שרה בקרבה למור, אחרי בינותי הייתה לי עדנה, ואדוני זקן. היא אומרת, שמע, הבעל שלי זקן. או שזה יכול להביא ילדים? והקדוש ברוך הוא פונה לאברהם ואומר לו, למה זה צחקה שרה למור, אף אומנה מלד, ואני זקנתי? כאילו שרה דיברה על עצמה. הקדוש ברוך הוא אומר דברים חס ושלום לא נכונים? בשביל שלום בית מותר לשקר. מה יגיד לו, אשתך אמרה שאתה זקן. חכה, חכה. אני אבוא הביתה, אני אראה לה מה זה. לא, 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 לא. ואדוני זקן, ואני זקנתי. שינה הכתוב כדי שלא יהיה מצב כזה של חלילה. לפעמים אשתו של חבר שלך שואלת אותך, תגיד, כך וכך הוא עשה? אם תגיד לה כן, יופר שלום הבית. מה פתאום? שקר. שקר כאן זו אמת.
רבותיי, צריכים לדעת שלפעמים השקר הוא אמת. השקר הוא אמת. תן לכם דוגמה. אני רוצה שאנחנו נבין בכלל מה זה מושג של שקר ואמת. אנשים לא מבינים. אשאל אתכם שאלה. אני אקדים את הגמרא. יש גמרא במסכת כתובות. הגמרא אומרת, יש מחלוקת בין בית שבי לבית הלל. כיצד מרקדים לפני הקלה? יש כאלה חושבים זה שיר. איך אמר לי פעם מישהו, יאי, הנה השיר הזה כתוב בגמרא. איזה שיר. זה גמרא שעשו מן השיר. זה לא... השיר כתוב בגמרא. בגמרא לא כתוב שירים. בגמרא כתוב גמרא, עשו מזה שיר. אוקיי. אז הגמרא אומרת, המשנה אומרת, כיצד מרקדים לפני הקלה? בית שמאי אומרים, קלה כמות שהיא קלה. ובית הלל אומרים, קלה נאה וחסודה. קלה נאה וחסודה. מה בית שמאי אומרים? קלה כמות שהיא קלה. אל תשקר. איך שהיא? איך הקלה אומר לך חתן? אני אגיד לך מכוערת, אחי. ירחם השם ישמור ויציל. שהשם יושיע אותך. תשמע, זה התיקון שלך. ככה אומרים בית שמאי. בית שמאי זה... בית הלל אומרים, אח שלי קלה נאה, אין דברים, איזו יפה וחסודה. מי הוא מרוקאי? אומר לו וחשודה. וחשודה. קלה נאה וחסודה. שאלו אותם בית שמאי, זה במשנה. באו בית שמאי לבית הלל, הגמרא אומרת, ואמרו להם, תגידו, הרי מקשים בית שמאי על בית הלל, איך אתם רוצים להגיד לו קלה נאה וחסודה? הרי שהייתה הקלה גידמת, אין לה יד, או סומה, עיוורת, או חיגרת, אין לה רגל, או שרגל מעץ, עין מפלסטיק, עין מזכוכית, שתי עיניים זכוכית, יש כאלה באים אחרי החתונה, אשתו מפרקת יד אחת, שמה על השולחן, מוציאה את היד השנייה, מוציאה את הרגליים, בקיצור לא נשאר כלום. איך אפשר להגיד קלה נאה לדבר כזה? מה? תשמעו מה עונים להם בית הלל, תקשיבו טוב רבותיי, מה קוראים לאמת? אמת. הרי פה זה שקר, איך תגיד לא קלה נאה? היא לא נאה, ממש רחוקה מלהיות נאה. איך? תשמעו מה אומרים בית שמאי, בית הלל לבית שמאי. אמרו להם בית הלל לבית שמאי, הרי שקנה חברו מקח בשוק. תקשיבו טוב, יש לזה הרבה אנשים טועים בדבר הזה לצערנו. חבר שלך הלך קנה משהו. בואו ניקח דוגמה, חבר שלך קנה מכונת כביסה. בסדר? קנה מכונה כביסה, ואתה בדיוק הגעת אליו, אתה אומר, והוא מתלהב. אח שלי, איזה עסקה עשיתי, תראה איזה מכונה הבאתי, וואו, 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 וואו. אתה בא מסתכל, ואתה קולט, אין עסקה יותר גרועה מזו. יש לך שתי אופני תגובה, או להגיד לו, אח שלי, מברוק, אין עליך בעולם, אתה נולדת סוחר ממולח טהור קודש. חבל לך על הזמן. עשית את עסקת החיים, ובלב שלך אתה אומר, שהמקום ינחם. גם שילם מחיר, אכל לקה ושילם. גם דפקו לו מחיר של מרצדס, וגם הביאו לו סושית הרקובה. הביא משהו הודי, השם יעזור. אם עוד שבוע המנוי ימשיך להסתובב, צריך להגיד אנה בכוח. מה תגיד לו? אחרי שהוא קנה כבר, תגיד לו, בואי נה אחי, אין דברים כאלה, כל הכבוד. לפני שהוא קנה, הוא בא להתייעץ איתך, תגיד לו, תגיד, השתגעת? לא קונים דבר כזה. אם היום יש אפשרות עדיין להחזיר, אוקיי, למד אותו. גם פה לא צריך לרדת עליו. אתה לא יודע לעבוד ככה קונים. לא צריך. שילמה, למה אתה מוריד לו את האוויר? תגיד לו, אח שלי, זה טוב, זה מצוין, אבל תשמע, יש דברים הרבה יותר טובים מאלה. אמרו להם בית הלל לבית שמאי, רק שקנה חברו מקח בשוק, יגננו בעיניו או ישבחנו בעיניו? מה יעשה? יגנה אותו בעיניו או ישבחנו? ישבחנו, נכון? למה הוא כבר קנה? למה תוריד לו את האוויר? מכאן אמרו חכמים לעולם תהיה דעתו של אדם מעורבת עם הבריות. אתם יודעים מה זה מעורבת עם הבריות? תערב את הדעת שלך עם הדעת שלו ותנסה לראות מה הוא מחכה שתגיד. לא מה אתה רוצה להגיד, מה הוא מחכה להגיד. אני שואל אתכם שאלה יותר יפה. אני אלך ברחוב עכשיו, ואני פוגש בן אדם, השתבח שמך לעד ריבונו של עולם. אי אפשר למצוא יותר מכוער מזה. אין יותר מכוער מזה. כל הווריאנטים של החיור נמצאים בו. יש לו אוזניים כמו מתקות. באף שלו כל חור, אתה רואה דרכות המוח שלו. השיער שלו כמו ליפה. אין משהו אחד. יש גמרא. זה לא מה שאני אומר, יש גמרא.
הגמרא במסכת יבמות מספרת שהייתה אישה, במסכת סתומות סליחה, מספרת שהייתה אישה אחת שבאה לפני רבי ישמעאל. אמרה לו רבי, תתיר לי את הנדר, מראה לי זרק אותי מהבית. איזה נדר עכשיו? נדר שהוא לא מרשה לי להיכנס הבית והוא לא יראה אותי יותר והוא יגרש אותי אם אני לא יראה לך את המום היפה שבי. מום יפה שבך, תראי לי רבי ישמעאל. איזה מום? שאל הרב, איך השיער שלה? אמרו לו השיער שלה עדיפה. האוזניים שלה טרוטות, עיניה טרוטות, שיניים שלה עקושות. אחד פונה ימינה, אחד שמאלה, אחד למעלה, אחד למטה ולא להקים מצליף. בקיצור, אין משהו בא, אחד נורמלי. רבי ישמעאל תופס את הראש ואומר, תגידי לי איך קוראים לך? אמרה לו לכלוכית. שאנשים לא מבינים, כל הסירתים שלה הם מוציאים מהגמרא. אצבע עוני זה בגמרא. גמרא אומרת, לא יישא גבוה גבוהית, אסור לבן אדם גבוה לישוא אישה מאוד גבוהה, שמה יצא תורן, יצא לו בן, יחליף את התאורה ברחוב. ביד, לא לה, קפסולה. לא יישא, לא יישא ננס ננסית, שמה יצא אצבע עוני. שמעתם? הכל זה בגמרא, שלא תתבלבלו. הכל לקחו משם. לכלוכית, אמר לה, או, מצאתי מום יפה שבך. את נאה לשמך, ושמי נאה לך. לכי, התיר לה את הנדר. לכלוכית, כולי המלוכנכת. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. אני הולך ברחוב ואני רואה אחד כזה, הכי מכוער בעולם. ואני רוצה להגיד לו את האמת. יש מצווה להגיד אמת, לא? אח שלי, לא ראיתי בחיים שלי מכוער כמוך. אני אומר לך, אתה שיא הכי אור. בהשגחת כל הבדצים. אין אחד להחתום עליך, עד המוח שלך. מי שעשה את זה, מה דינו? הוא ביש בן אדם. אם עשה את זה ברבים, הרבים פני חברו ברים לכם כל המבא. יש. רבותיי, יש לנו גמרא, מסכת תענית. הגמרא מספרת מעשה ברבי אליעזר. רבי אליעזר, שמחלוק את זה רבי אליעזר, ברבי שמעון, שזה רבי אלעזר, לא משנה. אחד מהשניים. שבא ממגדול גדור, שם של מקום. ולמד תורה הרבה, ונעשה תלמיד חכם עצום, וחזר לעירו. בדרך, פגש אותו אדם אחד, והיה רוכב על הסוס, והיה ככה, דעתו זחה עליו. היה רוכב על שפת הנהר, דעתו זחה עליו, ואחרי זה היה ככה לכיוון הבית, ובא אליו איזה אדם אחד, ואמר, שהיה מכוער ביותר, ואמר לו, שלום עליך רבי. שלום עליך רבי. מסתכל עליו, אומר לו, אפילו לא ענה לו שלום. אומר לו, רקע! רק שכמוך. כלום, כל בני עירך מכוערים כמוך? תגיד לי, כל העיר שלך כאלה מכוערים, אתה כזה מכוער? דעתו זכה עליו, הרגישו למד תורה הרבה, זה מפחיד להגיד את זה, כן? חז"ל אומרים, אנחנו אין לו בהשגה, כן? תכף אסביר לכם גם הסבר אחר. אז הוא אמר לו, טוב! אין בעיה! לך תגיד לאומן שעשה אני כמה מכוער כלי זה שעשית. הופה, שמעת מה אמר לו? תגיד לזה שעשה אותי שהוא לא יודע לעבוד. הוא יצרת משהו דפקט. רבי אליעזר, רבי אלעזר, בלט הלשון. בוא נה, הוא נתן לו פה קונטרה מפחידה. מה הוא יגיד עכשיו? אמר לו, נעניתי לך. שמע, אני איתך. ירד מהחמור והשתחווה לו. אמר לו, אני מתחנן לפניך, תמחל לי. אמר לו, אינני מוכן לך עד שתלך לאומן שעשה אני ותאמר לו כמה מכוער כלי זה שעשית. רבותיי, רבי אליעזר עוזב את הסוס, הולך עם הסוס, מחזיק אותו ככה את המשכות והולך אחריו וכל הדרך מוכרתים חלית. והוא אומר לו, תלך לאומן, תלך לאומן. ככה עד הבית, ויש עכשיו הם נכנסים לעיר, כולם מחכים שרבי אליעזר הגיע. מודעות גדולות ככה, שלטי שלטי חוצות ענקים. שאו שערים ראשיכם. ויבוא גוי צדיק, עוזרו על הצדיק, כולי שכה נפסי, איזה מודעות, רבנו, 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 וכולם, והוא הולך עם הסוס ולידו. עכשיו לא מבינים, מה קרה לרב שהולך עם ננס כזה מגעיל? מה זה? והרב הולך איתו ולא משתחס אליהם. רבנו, רבנו, אמר להם הננס הזה. למי אמרתם רבנו? למי אמרנו רבנו? לך היה חרבן. זה רבנו, שוגע לגמרי, למי אמרתם רבנו, מה לך? זה רבנו! אמר לי, אם זה רבנו, רחת עלינו. זה הרב שלכם? יהי רצון שלא ירבו כמותו בישראל! רצו לתת לו בוקס! מה זה אמר להם, תעזבו אותו. למה אתה אומר ככה?
אמר להם, ככה אמר לי! ככה אומרים, זה רב זה! אמרו לו, אף על פי כן, בשבילנו תמחול לו. של כל העיר. אמר להם, אני מוכן למחול לו בלבד שלא יהיה רגיל לעשות כן. מחל לו והלך. אומרים התוספות שאותו מכוער לא היה אחר מאשר אליהו הנביא, שבא לנסות את רבי אליעזר ולתת לו הבנה שיבין מה זה כל אדם. נכנס רבי אליעזר לבית המדרש. מה הדרשה הראשונה שהוא נתן לבני עירו, אתם יודעים? הדרשה הראשונה. לעולם יהיה אדם רך כקנה ועל יהיה קשה כארז, שהרי זכה קולמוס ועשו ממנו קנה לכתוב בו ספר תורה, תפילין ומזוזות. הקנה יכול להתקפל, הוא חוזר למקומו. אדם קשה, קשה לסובב אותו, אבל שתסק חזק, הוא ישבר. אל תהיה קשה כארז, תהיה רך. אל תסתכל לאנשים מגובה. אחד, אל תרגיש אף פעם מתנשא. הקדוש ברוך הוא לא אוהב את הגאוותנים, כי גאווה זה שקר. גרבה עיניים ורחב לבב. אומר אחד מגדולי האדמו"רים, גבה עיניים ורחב לבב, שים לב, תועבת השם כל גבה לב. גבה עיניים ורחב לבב, אותו לא אוכל. אל תקרא אותו אלא איתו, אני והוא לא יכולים להיות בעולם אחד. אומר הרב, גבה עיניים ורחב לבב, שים לב מי זה האיש הזה. גבה עיניים, גבה עיניים, איך זה עושים לגובה? ככה. ורחב לבב עושים ככה, מה יוצא ביחד? צלב. אומר, זה האיש הזה כולו צלב אחד גדול. מה אתה מתגאה? מה אתה מרגיש כאן בעל הבית? לכן, צריכים לדעת שלא תמיד שלומר את האמת, זו האמת. לפי המפעים השקר הוא האמת. ואם פעם סיפור, הגמרא אומרת, מסכת ברכות. מרן מביא את זה בשולחן ארוך בלכות הראייה, שאדם שרואה את הלבקנים ואת הבהקנים, כן? לבקן, אתם יודעים מה זה לבקן, כן? בן אדם שהוא לבן, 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 ויש לו עיניים כאלה כחולות, קשה להם להסתדר בחיים ככה עם האור, מפריע להם. זה אדם שנולד כך. אז צריך לברך עליו ועל הקושי, הרואה את הקושי, הלבקן, הגיחור, פתויי הראש. טוב, אני לא אכנס על כל הדוגמאות. מברך, ברוך, משנה הבריות. יש כאלה שמברכים אלה ברוך דיין האמת, זה תלוי בהלכה כתוב, אם זה מילדה, אם זה קורה אחר כך, בשאר הדברים, לא משנה. אבל עיקרון, תראו לעצמכם רבותיי, אחד רואה עכשיו את הננס. יש כאלה אנשים שהם גמדים, כאלה קטנים. ככה. אז כן, מה אתה רוצה ממנו? ככה הוא נולד. יש לי בשכונה אחד כזה, שם ישמור אותו, צדיק, ברוך השם, מתחתן, איזה פילי פלאות. ככה הוא נולד. אבל יש עליו ברכה, ברוך שנה בריאות. היה פעם אחד רצה להתחסד, אומר רב זילברשטיין. אז הוא אומר, כל דבר, כל ברכה שעושים, צריך להחזיק ביד. אז הוא הלך ברחוב, פגש לנס, הרים אותו, ברוך אתה השם, כל כך משנה בריאות. זה לא מטומטם, תגידו לי, מה זה? מה אתה מבייש אותו? לא, הוא רוצה עכשיו לעשות חסידות. אתה עושה חסידות היום. שני הבריאות, שני את הראש שלך, אתה יודע מה אתה עושה? הוא מסכן עושה באוויר עם הרגליים ככה, עזוב אותי, עזוב אותי. שני הבריאות. אתה מטורף! מה אתה עושה? נו באמת, קצת שכל. בסדר, הוא רוצה להיות צדיק על חשבון מישהו אחר. זה לא אמת. האמת של התורה, רבותיי, זה תגיד לשני מה נוח לו לשמוע באוזן שלו. מה הוא אוהב לשמוע? אומר לי אשתו, אני אומר לך את האמת, מה? אבל אשתך לא רוצה לשמוע אמת כזאת, היא רוצה לשמוע משהו אחר. עשה האמת. מה שהיא רוצה לשמוע זה האמת. איזה יופי. איזה יופי. איזה אוכל טעים. מסכן, הוא הולך למות מהאוכל. ממש טעים. הוא ממש נחנק מהאוכל, ואומר איזה טעים. זו אמת. כי האמת, רבותיי, זה לא מה שאתה רוצה להגיד. כאן במקרה הזה, זה תועתו של אדם צריכה להיות מעורבת עם הבריאות. לכן, רבותיי, צריכים לדעת, כשאנחנו מדברים, למשל, דוגמה, ניקח את אליעזר עבד אברהם. אני רוצה שאנחנו נסתכל על המציאות של אמת. איך אליעזר עבד אברהם עובד? עם איזה אמת? איזו אמת הייתה בו באיש הזה? איך הוא מקיים את השליחות של אברהם אבינו? באיזה עוצמות הוא מקיים אותה? באיזו מסירות נפש הוא הולך? אברהם אבינו נכנס בו. היה לו את כל התירוצים למה לא לעשות. כל התירוצים למה לא לעשות.
הרי אברהם אבינו כששלח אותו להביא אישה ליצחק, שלח אותו להביא אישה ליצחק, אליעזר אמר לו, אולי לא תביא האישה ללכת אחריי? אמר לו, אליי, אליי כתיב. מה אמר לו? למה אתה שולח אותי להביא אישה לבן שלך? בוא הנה, אני הראש ישיבה שלך. אליעזר היה דולה ומשקה. דמשק אליעזר דולה ומשקה מתורת רבו. היה לו ישיבה ואליעזר מלמד שם. אתם יודעים מה שזה? אליעזר רבד אברהם תלמיד חכם עצום. יש לו בת. הוא אומר לאברהם, למה אתה הולך רחוק? יש לי בת לך בן, יאללה, יש שידוך. מה הבעיה? רבותי, אברהם אבינו אמת? אומר לו, תקשיב טוב. אני אומר לך את הדברים כאבנתן. אתה ארור, ואני ברוך, ואין ארור מדבק בברוך. על כנען נאמר ארור כנען, ועל שם נאמר ברוך השם אלוהי שם. לא שייך להדביק שניים ביחד. אברהם אומר את זה בשיא האמת ובשיא היושר. אליעזר חל לבחור לעצמו להיפגע. הוא לא נפגע, הוא עושה את זה בשיא היושר. ותראו איזה ישר אליעזר. חזל אומרים עד כדי כך, מי שרוצה לשלוח שליח, שליח לעשות לו עבודה, לעשות לו עניין, אם הוא מוצא שליח כאליעזר ודרבד אבן דברם שיעשה שליח, ואם לא, לא. אין שליח יותר, השליח הכי טוב שחזל מצאו בעולם זה אליעזר. תראו לעצמכם, כשהוא מגיע לבית לבן, הוא נותנים לו לאכול, והוא אומר, לא אוכל עד אם דיברתי דברי. אני לא באתי לפה לאכול. אני באתי לקיים שליחות, רוצה לראות השם יצליח דרכי או לא. הוא מתפלל שיצליח. מה אתה מתפלל? ביזו אותך. שום דבר לא. אמת. הרב שלי, אברהם, אבינו צודק. אני הולך עם זה עד הסוף. אבל אני שואל, האם היום יש אמת בעולם? ישנה אמת. כשאנחנו לא מקיימים תורה ומצוות רבותיי, אנחנו מתרחקים מן האמת כמתחווה קשת. עוזרים למחבלים. אין כסף כבר מה להחזיק את המדינה שלהם. מדברים שקר בלי הפסקה, מבטיחים דברים לבוחרים ועושים הפוך, משקרים בבחירות וגונבים את דעת הקהל. היום שמעתי, אמרתי זהו. אתה רואה מה זה היוקר, יאמיר, מה שחזל אמרו, אתם רואים את זה. הכל עולה במספרים מטורפים. לא, זה לא הממשלה, שלא תתבלבלו. זה הקדוש ברוך הוא שהמשיל אותם עלינו בגלל שאנחנו צריכים להתקדם לשלב הבא של הגאולה. זה אנחנו צריכים להבין. נכון, אנשים ישאלו אותי, כן, אבל לפני הבחירות אתם ננחמתם כדי שיהיה ממשלה. נכון, אדם צריך לעשות את מה שהוא צריך לעשות. אחרי שכבר נהיה, עכשיו תדע שזה כבר יד השם. לפני צריך לעשות את הכל. אני אגיד לכם מה שאומר הבעל שם טוב. אמרתי לכם זה כמה פעמים, בטח שכחתם. אומר הבעל שם טוב, מה הפירוש המילה אמונה? אמונה לב זה מלא מהשכל. שואל הבעל שם טוב שאלה. כתוב מצד אחד, אם אין אני לי, מי לי? זאת אומרת, מי עושה הכל? אני. מצד שני כתוב, אין עוד מלבדו. מי עושה הכל? הוא עשה, עושה ויעשה לו כל הפעול. רגע. אדם קם היום בבוקר ואומר, רגע, ללכת לעבודה או לא? אין עוד מלבדו. טוב, שירד לי מן ליד הדלת. אולי המן ייפול לך ליד הדלת, אח שלי. תתחכה, אולי המן ייפול עליך. נגד רבה. מה? לא. אומר הבעל שם טוב, מצד שני כתוב, אם אין אני לי מי לי, מצד שני, תחליט, אני לא יודע מה לעשות. אומר הבעל שם טוב, תקשיבו טוב, זה אמונה, תראו את זה פרדוקס. לפני שאתה הולך לעבודה, אתה חייב לדעת. לפני שאתה הולך להביא טרף לביתך, אתה צריך לדעת דבר אחד, אם אין אני לי מי לי, לא תלך, לא יהיה לך. אין! ואחרי שהלכת וקיבלת כסף, תגיד לעצמך ככה, שטויות. אין עוד מלבדו, גם אם לא הייתי הולך, זה היה מגיע אליי. תגיד, אתה עובד עליי? מה אמרת? אני לפני שהלכתי, אמרת לי, רציתי ללכת אליך. אחרי שהבאתי, אבל אם הייתי הולך, גם זה היה מגיע. זה נקרא אמונה, פרדוקס, נגד השכל. הבנתם? לפני הבחירות, אתה צריך לעשות את הכל כדי שתהיה ממשלה חרדית, יציבה, שתומכת בעם שלה ולא במחבלים. אחרי שעשית את שלך, אין עוד מלבדו. הוא לקח את בנט, את הבנדיט הזה, ושם אותו שם. הוא לקח את הרוסי הזה, הביא אותו מהקרח, זרק אותו עלינו. הלך, הביא את המתן כהנה הזה, ואם מח אומר ככה, מח מתן כהנה, גם זרק אותו עלינו. השקדיה פורחת, גם שקד הזאת, בא, זרק אותו עלינו. עבאס, לפיד,
ובנט? בלע האלוקים, בלע, בלע, ממשלת בלע. מי זה בית? זה בנט. לפיד וגם החברותה. עבאס, זה הראש ממשלה האמיתי. תעיזו לעשות מה שאני לא אומר, ממשלה מחרן. תורף. אבל זה מה שכתוב בחז"ל. זה מה שיהיה בזמן המשיח. נלחמים בבני תורה, אה? בשר מרע משתולל. דלטוריה, דור שבא בו בן דוד, דלטוריה בתלמידי החיים. דברו על דתיים, דברו על חרדים, דברו על ירי שמיים. הגפן תיתן פריה ויין ביוקר. בית, איך כתוב שם, מלכות תהפך למינות. המלכות, השולטים בעם שם, יהפך למינות. מינים, כופרים בתורה. יש לך יותר מזה? בן קם באביו, בת קמה באימה, קלה וחמותה. אין תוכחת. נערים בני זקנים ילבינו. זה דברים שאתה רואה אותם עכשיו ממש אחד על אחד. שאלו את הצעירים שלי, את המבוגרים שביניכם, מי היה מעיז פעם לדבר, אני בתור ילד, לדבר עם מבוגרים, העיניים שלי לא היו למטה. מי היה מעיז לסתכל לו בעיניים? היום אני עושה לך ככה. אין, אין מי לדבר בכלל. אז הכל מתקיים לנו מול העיניים. היום שמעתי משהו, כמו שאמרתי לכם, וזה הביא אותי להבין, זהו זה. הכלים החד פעמים הולכים לעלות פי שתיים. למה? כי החמוד שלנו, שר האוצר, הבין שהחרדים משתמשים בזה הרבה, וצריך לעשות מיסים. וישימו עליו שרים מיסים למען ענותו בסבלותם. אנחנו חוזרים, ההיסטוריה חוזרת. ומה אתה עושה עם הכסף של המיסים? היום שמעתי, סמרו לי השערות, תקשיבו טוב. אבל אתם לא מאמינים, אמרו שיוצא מזה 12 מיליון שקל. מה עושים עם זה? תקשיבו טוב, מידע בדוק. הולכים לטפל לחתולי רחוב, הוא שמע. שמעתם? לוקחים לילדים יהודים את האוכל מהפה, ונותנים את זה לחתולי רחוב. זובחי אדם עגלים ישקון. אתם יודעים מה זה? מי שזובח אנשים, שוחט אנשים, מנשק עגלים. החפץ חיים, כי מדומני זה היה, הוא עבר ברחוב. והוא הסתכל, ראה אנשים מנשקים עגלים, אמר במקום הזה ישחטו מיליונים של אנשים, וככה היה מלחמת העולם עם היטלר, עם מה שמו ויאבד זכרון. אתם מבינים מה שקורה בעולם? אתם מבינים מה זה היושר שלהם? היה יושר של סדום. רבותיי, זה יושר של סדום. יש יושר של בגץ. יש יושר שהוא אינו יושר של תורה. הדעת שלו עקומה והוא מעקם את הכל והוא עושה את הישר ככה. אבל ישרים דרכי אדוני צדיקים ילכו ועם ופושעים יקה שלו ועם. יש יושר שאין יושר כמוהו. שזה אותו יושר שהנחיל אותו הבורא יתברך. שהצדיקים נקראו ישרים, אברהם, יצחק ויעקב, ספר הישר. לישרים נבע תהילה. אתה יכול לראות את הישרות, את אהבת אדם האמיתית והכנה, לא קשקושים. שמעתי שבוע שעבר, הרב, שם ישמור אותו, ייתן לו רפואה שלמה, הרב מוצפי, הוא מספר, הוא אומר, יום אחד נסעתי, זה מדבר לפני שנים, שהרב עובדיה עוד היה צעיר, הוא אומר, נסעתי באוטובוס, ואני עדי ישב חבר הכנסת בזמנו שלמה לורנס, מי שזוכר אותו אז, עליו השלום. אז הוא אומר לי, מה שלומך? תגיד לי, אתה מכיר אחד בשם הרב עובדיה? זה היה שהרב עובדיה צעיר. לא, וכן? תגיד לי, אני לא מאמין מה שאני רואה. הבן אדם הזה זה לא בן אדם, זה מלאך. אומר לו, מה קרה? הוא אומר לו, אני יום אחד רואה, אני נוסע, אני רואה אותו נוסע בצהריים, שעה שתיים, נוסע ל... לקריאת מלאכי. יום אחד ראיתי לו נסע לאשדוד. שאלתי, עזתי ושאלתי, הרב חזר מבית הדין, הרב היה דיין. מה זה? זה חוזר הביתה מבית הדין, אוכל משהו, ונוסע. אמר לו, אין הרב נוסע. אומר לו, אני אגיד לך, תקשיבו טוב. באים אצלי לבית הדין זוגות, רוצים להתגרש, אני עושה ביניהם שלום בית. אחרי שאני עושה להם שלום בית, אני רואה הם לא דתיים, אני שואל אותם, איפה הילדים שלכם מתחנכים? אמרים לי בית ספר ברנר, בית ספר... מה? תן לי את הכתובת שלך, איפה אתה גר? רבותיי הרב, לא ארגונים, לא... אין שום גוף, כלום, זה תחילת המדינה. כוחות עצמיים, אדם שהוא תלמיד חכם עצום, איפה יש לו זמן? גומר את הדיונים, אתה יודע מה זה בית דין, זה מתיש אותך, קורא אותך.
בא הביתה בשעה שתיים, מכניס משהו לפה, יוצא עם אוטובוס של פעם, נוסע עד קריית מלאכי, דופק בדלת, יושב שמה, לא עוזב עד שרושם את הילדים האלה את הלימודי תורה. ולפעמים הוא אומר, היה הרב מצלצל למנהל, והמנהל לא היה עונה לו. הוא היה לוקח את הילד ונוסע לבית של המנהל משם, ומדבר איתו ולא עוזב עד שמקבלים אותו. עשרות ומאות כאלה ואלפים, רבותיי, כל בני התורה חייבים את החיים שלהם למרן הרב עובדיה עליו השלום. אתם מבינים מה זה? אף אחד לא משלם לו. נטו אהבת ישראל, נטו אהבת תורה, נטו אהבת השם. יש לי דרך, יש לי כיוון, אני יודע מה אני רוצה מעצמי, אני יודע מה טוב לילד הזה, אני יודע מה רחוב יקרא אותו. איפה יש דברים כאלה? תגידו לי אתם. איפה ראיתם אנשים שעושים דברים כאלה ככה עולים ומתורחים ובלי תשלום ובלי כלום? איפה ראיתם דברים כאלה? זה רק בתוך התורה. יושר. התורה מיישרת את האדם. שכל טוב לכל עושיהם, תהילתו עומדת לעד. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. מי שרוצה ללכת בדרך ישרה, אין עוד אחת בעולם שיכולה להיות ישרה חוץ מדרכי התורה. רק זו. אין אחרת. יזהרו מהחיקויים, כי גם החיקויים הם לא חיקויים אפילו. כל אחד מאיתנו בעזרת השם יקבל על עצמו להתחזק בלימוד התורה, בלימוד המוסר. בעולם יהיה איתנו, זכה אותנו לבשורות טובות, ישועות ונחמות. כן יהי רצון ונאמר אמן.